האם אתה כמאמן, כמוביל בספורט הנשי, בעמק יזרעאל ובכלל, האם אתה מרגיש שאתה נמצא באיזשהו מאבק בשביל לקבל תנאים כמו שגילי דיברה עליהם, או בשביל לקבל הכרה אל מול, סתם דוגמה, הפועל אסי גלבוע? או גברים. כן, סתם דוגמה. כן, אני מרגיש את זה, ואומרים לי שזה... האם אתה נתקל בזלזול כשאתה אומר שאתה מאמן נשים? לא הייתי אומר שאני נתקל בזלזול. אני גם חושב שזה הרבה מאוד באיך שאתה מתייחס לזה ואיך שאתה מציג את זה. אבל אני נתקל בקשיים בכל מה שקשור לתקציבים. לא משהו שהוא אקוטי, ואני חושב אני באמת חושב שיש לנו אחריות על זה. אני חושב שאם אנחנו ניצור עניין סביב הקבוצות הצעירות במחלקת הנערות ונצליח למשוך קהל, ואנחנו עושים את זה, למשחקים מכריעים, גמרי גביע למיניהם או אליפות, משחקי אליפות, אנחנו מצליחים להביא הרבה מאוד קהל. אבל אם ניצור עניין בגילאים הצעירים, בחיבור לקהילה, שזה משהו שאנחנו שמים עליו דגש מאוד מאוד גדול, חיבור של הבנות בכל מיני פעילויות בתוך הקהילה, אם אנחנו נצליח ליצור את החיבור הזה, אז אנחנו גם נקבל תקציבים יותר גדולים. אם נצליח ליצור עניין. אוקיי, אני רק רוצה, תעלה את הנקודה ואמרתי שאני אחזור אליה ושכחתי ממנה. יש לנו עוד זמן, השנייה אני מנסה להיזכר. אוקיי. ועכשיו אני רוצה לעבור לענף ספורט אחר לגמרי, של משחק קבוצתי אחר, ואני רוצה לשאול את מרים, אני חושב שהייחוד שאת יושבת בפאנל הזה הוא לא רק סביב העניין המגדרי, אלא הוא גם בכלל המגזרי, כן, ההתמודדות שלך גם כבדואית, אז זה גם בתוך החברה עצמה הבדואית, גם מול החברה היהודית, כל הממשק הזה של גם להיות ספורטאית, גם לשחק כדורגל, גם להיות, גם, שאיך אמרת, אני המורה לחינוך גופני הראשונה בתל שבע, אז אני מניח שבהרבה דברים הייתי ראשונה, אז קודם כל, כל החוויה שלך בלפרוץ את הדרך, ובכלל על ההתייחסות שלך כספורטאית בחדר הלבשה של נשים. טוב, אני היום בת 29, התחלתי לשחק בגיל 19. איך הגעתי לכדורגל? אני כל הזמן שהייתי רואה צאן, רצה, יחפה, בלי כלום, כדורגל. בכיתה ז' אח שלי התחיל להתעצבן, איך אני יכולה לשחק עם הגברים, כדורגל עם הבנים, לא מעניין אותי, איך היו קוראים לי מרדונה. אז אח שלי כאילו להיות במגע פיזי עם הבנים זה קצת... אז היה מעמיד אותי בשער, היה בועט חזק, כל שהוא בועט חזק זה מאתגר אותי יותר. כשהתחלתי ללמוד במכללה, התחלתי משהו אחר, באמצע חודש אחרי אמרתי זה לא מתאים לי, אני הולכת לחינוך גופני, הייתי זורקת. כשאני נכנסת לדיכאון, נכנסת לאולם, מתחילה לזרוק לשר, ראה אותי שם מישהו, אמר לי להירשם לחינוך גופני, נכנסתי. הייתי גם, כי היה קבוצת בנות בנים, בחורה בדואית בכיסוי ראש, להיות עם הגברים. מי שנכנס לוואו זה הערבים עוד לפני היהודים. גם רציתי לשמור על המנטליות, על המסורת, ולא להיות עם הבחורים במגע פיזי, עמדתי בשער בכדוריד, ומשם הכרנו טורי, והקמנו קבוצת קט רגל, בנות, במכללה. כשהייתי עם הבנות, ספורטאית לכל דבר, בלי כיסוי, בלי חצאית, בלי שום דבר, אני לא אוהבת שיסתכלו עליי בגלל החולצה או בגלל משהו אחר. אחר כך הלכתי אחרי הקט רגל למשהו מקצועי במכבי באר שבע. הקמנו קבוצת כדורגל, שהקבוצה שלנו הייתה מורכבת מכל רוב הסטודנטיות. היו לומדות אחר כך. בקשר לחברה, אני חוזרת לתל שבע, אני רואה, וזה היה ב-2002, ספיישל יום האישה. בעצם היית חוזרת כמו סופרמן, נכון? מחליפה בגדים אותה טלפון. זה שבגיל הקטן זה היה לי מאוד קשה, מאוד. אני לא הייתי מחליפה במכללה, אין סיכוי, אני עולה להסעה, אני מתלבשת בהסעה. בכדורגל נשים, לצערי הרב, האימונים, מתי שהמגרש מתפנה. מתי שהמגרש מתפנה. אפילו ילדים בכיתה ה', אנחנו מחכים להם שיסיימו אימון.
בנבנוי. תראה מה זה נבנוי, טאו. האימון מסתיים, נגיד 7:30, מתחילות אימון. אני אומרת לכם, לסיים בחורה בדואית, או לחזור בבית בשעה 9:30, ולא מדבר, היום איכשהו התפתח העניין, עוד לפני 7-8 שנים, ובמונית טקסי, זה קצת לא לעניין כאילו לחזור בשעה מאוחרת. אז עכשיו זה מתחילים האנשים מבחוץ להגיד לאבא, לאח שלי, איך אתם מרשים לעבוד כאן. זה בקטע שלי, כי מרים להתמודד בין החברה הערבית, בין הבדואים, לבין החברה הישראלית זה 180 מעלות. לבוא להגיד לחברה שלי, לא אוסרים עליי לשחק או מדברים אליי, לא אגיד, מה את מעל גיל 18, בואי תגורי בבאר שבע, בואי תגורי בתל אביב. עכשיו, אני רוצה לשמור, אני לא באה נגד החברה שלי, אני חושבת, וזה המסר שאני תמיד מעבירה אותו לבנות, אפשר להגיע, אפשר להשקיע. אני יכלתי לשים איכשהו פס ביכולת, אני בחורה מאוד חזקה להגיד אני הולכת, אבל אני גם רוצה לשמור על החברה, מאיפה שאני באתי ובאיפה שאני יצאתי, וגם להמשיך לעשות מה שאני אוהב.